מאוד. בעזרת השם, אנחנו בסיום המגיד, ואחרי זה נעבור לעין היה קצר שמדבר על יציאת מצרים, משהו, רעיון מאוד מאוד חשוב. אז רבי רן גמליאל היה אומר, כל שלא אמר שלושה דברים אלו, לא יצא ידי חובתו ולו אין פסח, מצא הוא מרור. מה זה פסח? פסח שהיו אוכלים אבותינו בזמן שבית המקדש היה קיים על שומה, על שום שפסח הקדוש ברוך הוא על בתי אבותינו ממצרים, שנאמר ואמרתם זבח פסח הוא להשם, אשר פסח על בתי בני ישראל במצרים, בנוקפות מצרים ואת בתי ניציל, ויקוד העם וישתחוו. חג הפסח, מה זה חג הפסח? על שם מה הוא חג הפסח? חג הפסח הוא על שם מה? שהקדוש ברוך הוא פסח, דילג. עכשיו, למה זה כל כך קשה? למה החג נקרא? היה פה הרבה דברים, למה לא קוראים לו חג המצה? עוד מעט פסח, למה פסח דווקא? קורבן פסח, למה? על שום שהקדוש ברוך הוא פסח. אז קודם כל, יש פה נקודה של דילוג, שאומרים שמה שאפשר להשיג בליל הסדר, גם אחר הרב פיירמן יעשה על זה שיעור, את כל המעלות, אבל שאפשר בליל הסדר בעצם לדלג על כל הסדר ולהגיע ישר לנקודות מאוד מאוד גבוהות, וזה יציאה לחירות, זה להשתחרר לגמרי מכל הקליפות. אבל באופן פשוט, הקדוש ברוך הוא פסח על בתי אבותינו במצרים. מה הבשורה שיש בזה? הבשורה שיש בזה שהבחירה של הקדוש ברוך הוא בעם ישראל היא לא תלויה במעשים שלנו. למה? כי מה היה כתוב? עלה לעובדי עבודה זרה ועלה לעובדה. היינו בממצאת שערי תומה. למה הקדוש ברוך הוא החליט להציל אותנו? פוטנציאל. נכון, פוטנציאל, בגלל ההבטחה שהוא הבטיח לאברהם אבינו. באמת, באמת למה? ככה. כי אנחנו הילדים שלו. כן, אנחנו ילדים של אברהם יצחק ויעקב, שהוא קראת איתם ברית, הוא חייב לנו. אז מה הדבר היחיד שיכל לגרום לבן אדם לא לצאת ממצרים? הוא לא עמקה משתי המצוות. שתי המצוות, שמה זה שתי המצוות האלה? קורבן פסח. דם פסח ודם מילה. פעם ישבתי, עשיתי חזרות לאיזה מבחן באיזה כולל בתל ציון, ישבו שם שתי יהודים, סיפרתי לכם את המעשה הזה. והם אמרו לי, הם לא מבינים למה צריך מצוות, כתוב שהקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם אבינו. אז למה צריך? והתרום והריה, למה צריך להוסיף להם שתי מצוות? הסברתי להם שמה ששתי המצוות האלה, זה לא סתם שתי מצוות כדי להוסיף זכויות. זה שתי מצוות שמבטאות השאלה האם אתה מוכן להיות שייך לעם ישראל או לא. וזה מילה, יהודים שילמו במהלך כל הדורות על זה שהייתה להם ברית מילה, גילו עוד שהם יהודים, זה מגלה השתי יהודי. ודם הפסח כשהיו במצרים זה להחליט שאני לא מצרי, כי שוחטים את אלוהי מצרים ומורחים את הדם על המזוזות ואומרים אנחנו לא מצרים. זה הדבר היחיד שנדרש כדי לצאת מצרים, להגיד אני לא שייך לאומה המצרית, אני שייך לאומה היהודית. ולכן חג הפסח, אני קורא חג הפסח על שם מה? זה שהקדוש ברוך הוא בעצם דילג ואמר, עם ישראל הוא עם הנבחר. למרות שהוא נמצא בתוך מצרים, הוא נמצא בתוך ממתת שערי תומה, לפי המדרש זה כמו, הוא אפילו כמו עובר במאי אמו, זאת אומרת היינו לגמרי בתוך המצרים. זאת אומרת, כמעט איבדנו את הזהות שלנו שם, היינו עבדים, היינו בטלים טוטלית אליהם, אבל ברגע שהיינו מוכנים להגיד שאנחנו לא חלק מהם, עוד לפני המוכנות להיות עבדי השם, המוכנות להגיד אנחנו יהודים, אנחנו לא גויים. אז זה כבר מדרגה גבוהה, ועל זה הקדוש ברוך הוא פסח, דילג, והחליט בעצם להפריד אותנו מפני כל האומות. ואותו הכוח הזה שאומר, אותו הכוח הנשיא הזה מלווה אותנו לאורך כל הדורות. גם היום, זה נראה לנו די טריוויאלי, שסך הכל עם כל האיומים, אנחנו יושבים פה סבבה ומחייכים בבוקר, אבל אנחנו מסובבים אותנו כמה מאות מיליונים של ערבים מסביב, שלא בדיוק אוהדים אותנו. איך זה שאנחנו מצליחים להתקיים? תראה, זה בזכות הטכניקות והקור בדימונה והחיילים, זה ודאי נכון שצריך פה אנשים שישתפו פעולה, אבל אם אתה מסתכל על זה בצורה שכלית, הקיום שלנו הוא פסיכתי לגמרי. גם היום הקדוש ברוך הוא פוסח על בתי בני ישראל ומציל אותנו. ואיש שעמד עליו אותנו, הקדוש ברוך הוא מציל אותנו מידם עד היום. זה לא משהו שהיה. אנחנו רואים את זה ממש, ממש רואים את זה, ממש רואים את זה, חווים את זה ומבינים עד כמה זה ככה. אתה שואל את עצמך, מה יהיה? באמת. ומה נותן לנו כוח? אם היינו במצרים, שעבדים והקדוש ברוך הוא הוציא אותנו משם, גם את המלחמה הזאת הוא יעזור לנו ויסייע בעדנו. שננצח. אז זה פסח, זה הדליגה, זה האמונה בנצחיותם של עם ישראל, וזה מתחיל גם דרך זה שאנחנו חייבים לעשות מצוות. דם פסח, זה המצווה הראשונה.
אחרי זה מצה. מצה, דיברנו על זה שיעור שלם, אז נגיד את זה ממש בקיצור, שהמצה מבטאת את החירות הפנימית האמיתית, שאתה לא משועבד למשהו חיצוני, לא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ, והסברנו, הרי הם ידעו מראש שהם ייצאו. אז למה הקדוש ברוך הוא אמר להם לעשות את המצות האלה? כי מצות זה לחם של חירות. כדי לצאת ממצרים, אתה צריך להחליט שהתאמה לא משתעבד לכל הדברים החיצוניים שמסובבים אותך. דיברנו על זה שבוע שעבר ביום שני, אבל לכאורה זה המשימה הכי גדולה של פסח. יש פסח, זה להתחבר לעם ישראל, לרצות בעצם לצאת מהמיצר, ומצה מבטא יותר מכל את היציאה לחירות. היציאה לחירות זה להיות נאמן לעצמיותך ולא משועבד לכל מיני דברים חיתונים. מה החבר'ה אומרים, מה היצרים שלי אומרים, אלא באמת מה הנשמה שלי רוצה, כמו המצה שיש בה רק קמח ומים, ואין בה את כל החומרים משמרים, תוספי תזונה, ביצים, שמן, סוכר, כן, בכבוד. השאלה הגדולה שאתם שואלים, מה ההבדל בין חירות לחופש? כאילו, פה אתה רוצה להיות בחופש, פה אתה רוצה להיות בחופש. מה ההבדל? השאלה, האם אתה נאמן לעצמיותך או לדברים חיצוניים? חופש על ידי דברים חיצוניים. כן, בואו נצא לחופש. כן, ונצפצף על המורים, תנו לנו חופש, ונצא, כן, ונצפצף. מה זה חופש? נצפצף. וחירות אמיתית, אל תיקח חירות אל החירות, זה נאמנות לנשמה פנימית. זאת אומרת, זה נאמנות למי שאתה באמת. אחרי זה מרור. מרור חשוב מאוד. מה זה מרור? עכשיו, כן. עכשיו, גם המצא שהכל היה מהר, לא יכלו להתמאמה, שבניית עם ישראל זה הכל בפתאומיות, ברגע אחד, כן? אי אפשר, כשרוצים לצאת ממשהו צריך, איך אומרים? לצאת. למה אם לא אתה, אם לא אתה לא מצליח לצאת? לא, תבוא, תישאר, לצאת. ומרור, מרור חשוב מאוד, וזה לא פשוט. מרור יש בזה שתי דברים, כן? על שם, על שום שמררו המצרים את חייבותינו במצרים, כן? וזה נקודה חשובה. חלק, האיסורים זה חלק מה... גאולה, וזו נקודה מאוד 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 חשובה, ונקודה עצובה, אבל אין לנו יום העצמאות לפני שיש לנו את יום את יום הזיכרון. האיסורים הם חלק מהגאולה. אנחנו נמד היום בעיון על כורך, שאנחנו כורכים את המצה ואת המרור, צריך לחבר אותם ביחד. אצל עם ישראל הדברים האלה באים ביחד. האיסורים זה חלק מהגאולה. למה? כי בלי איסורים, בלי שלנו מר, לא היינו יוצאים ממצרים. אז כמה שאנחנו רוצים להגיד שהמצרים הם לא בסדר, שהם מררו את חיי אבותינו, אבל אם הם לא היו מררים את חיי אבותינו, אז לא היו יוצאים. איפה המצב יותר קשה? נגיד בצרפת או בארצות הברית? מבחינת היהודים. אז טעות. בארצות הברית המצב הרבה יותר קשה. למה? כי לא ממררים להם את החיים. כשאתה לא מראים לך את החיים, אז אתה כל כך מבסוט שאתה בכלל לא מבין מה הבעיה שיש פה. כשאתה לא מבין מה הבעיה שיש פה, אתה במיצר הכי גדול שיש. אדם שלא מבין שהוא בבעיה, הוא לא יכול להתקדם, הוא לא יכול לצאת. ולכן המרור, האיסורים, זה חלק מהגאולה. כי זה גורם לנו להבין שמה? שזה לא המקום שלנו, וזה מה שגרם לנו לצאת ממצרים. יותר מהפסח והמצה, מה שגרם לנו לצאת ממצרים, ולזעוק להשם, זה היה... זה היה מרור, ורואים את זה בחוש. מקום שיש בו יותר אנטישמיות, בום, אחוזי עלייה עולים. פחות אנטישמיות, פחות עלייה, יותר התבוללות, ומרור אמיתי בעצם, כי אתה עובד את העצמיות שלך. וכמובן, מרור זה לא לשכוח את העבר. גם שאנחנו עכשיו בליל היציאה, אנחנו לא שכחים את הצרות שהיו. בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, שנאמר, והגעת לבנך ביום ההוא למור, בעבור זה עשה השם לי בית יתרי מצרים. לא את אבותינו בלבד גאל הקדוש ברוך הוא, אלא אף אותנו גאל עמהם, שנאמר ואותנו הוציא משם למען אביא אותנו לתת לנו את הארץ אשר נשבע לאבותינו. ואני שואל אתכם, מה זאת אומרת מה זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא לא גאל רק את אבותינו, אלא גאל גם אותנו? מה הפשט? גואל אותנו בכל יום. וגם כל עוד שיש, שכל אחד ואחד מאיתנו, כן, הקדוש ברוך הוא, כמו שאמרת, גואל אותנו בכל יום, ועם ישראל זה כולו גוף אחד. אז כשעם ישראל במצרים, גם אנחנו היינו בסוג של מצרים, ואם הקדוש ברוך הוא לא הוציא אותנו ממצרים, עד היום היינו, אנו, בנינו, בני בנינו, משועבדים לפרעה במצרים. יכול להיות שזה לא היה במצרים, יכול להיות שזה לא היה פרעה, אבל זה היה, הכוונה שהיינו משועבדים לדברים חיצוניים, ולא היינו מסוגלים
לשינויים. הבשורה של עם ישראל, כמו שהרב קוק אומר, שפסח תישאר לעולם האביב של העולם כולו, זה היכולת לשנות, היכולת להגיד שמה שהייתי זה לא גזרת גורל, אני יכול לשנות, אני יכול להשתפר, אני יכול להשתכלל. ולכן חייב אדם לצאת כאילו הוא יצא ממצרים, לצאת מהמצרים, להשתפר. לפיכך, וזה הסוף של המגיד, שזה כבר קטע של הודיה, אנחנו חייבים להודות, להלל, לשבח, לפאר, לרומם, לברך, לעלה ולקדש למי שעשה לאבותינו, ולנו, שימו לב כל הזמן, ולנו, את כל הניסים האלו, הוציאנו מעבדות לחירות, מיגון לשמחה, מעבר ליום טוב, מאפלה לאור גדול, ומשעבוד לגאולה, ונאמר לפניו, הללויה, ואנשים לא שמים לב, אבל זה היום היחיד בשנה שאנחנו חוצים את ההלל לחצי. יש לנו פה את ההלל, חוצים את ההלל לחצי. הללויה, ללא עבדי השם, בצאת ישראל ממצרים, ואז פה מסתיים. בסוף, בצאת ישראל ממצרים, ההופכי הצור הגמריים, חמין למיין ומיין, מברכים את ברכת אשר גאה לנו, ואז שותים את היין, ואז אנחנו סיימנו את המגיד, ואז אנחנו נמשיך את ההלל, אחרי הסעודה, בתווך, באמצע ההלל, אנחנו חוצים את ההלל על ידי הסעודה. כן? חוצים את ההלל על ידי הסעודה, אנשים לא שמים לב, מה פתאום ההלל עושה פה? כן? אז היום היחיד, חוץ מלפי הרב גורן, גם ביום העצמאות, שאומרים הלל, הרב גורן, אומרים הלל גם בתפילה, כן? כי זה שינוי של תקופה מאוד מאוד משמעותית, אבל גם שחוצים את ההלל פה לחצי. עכשיו מוריי ורבותיי, אנחנו הולכים לנקודה נוספת, זה עניין מאוד יפה, שהזמן יספיק לנו, יש לנו מחלוקת גדולה וחשובה בכבוד שם להלל שליטה, מחלוקת בגמרא במסכת, גמרא במסכת ברכות, אמר בכבוד, אמר, אתה רוצה שריך, יש לנו פה מחלוקת גדולה בין רבי אלעזר בן עזריה לבין, לבין רבי עקיבא. המחלוקת בדף ת' במסכת ברכות, מתי עם ישראל יצאו ממצרים? מה אתם אומרים? בוא נשאל אתכם, מתי עם ישראל יצאו ממצרים? כשהם קיבלו את התורה. אני אומר, באיזה תאריך? מתי הם יצאו בדיוק? ביום. ביום, אתה אומר. עד מתי אנחנו אוכלים את קורבן פסח? עד חצות הלילה. עד חצות הלילה. היציאה פיזית זה משהו אחד, ויציאה רוחנית זה משהו אחד. אז מתי יצאו פיזית, מתי יצאו רוחנית? זה כנראה באותו יום שזה קרה, אבל רוחנים נעלי כשהם קיבלו את התורה. בתוך... התחיל שינוי באמת. או, יפה, מעניין. באותו יום, מתי הם יצאו בדיוק? חצות הלילה. חצות הלילה? אז יש מחלוקת גדולה. דתניה, כן, אכילת פסחים, יש מחלוקת האם אוכלים קורבן פסח עד חצות, או עד עלות השחר. דתניה, ואכלו את הבשר בלילה הזה, רבי אלעזר בן עזריה אומר, נאמר כאן בלילה הזה, ונאמר לאלן ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה, מה לאלן עד חצות? אף כאן עד חצות. רבי אלעזר בן עזריה אומר, שיצאו, הוא צריך לאכול את הפסח, עד זמן שמכת בכורות. אמר לרבי עקיבא, ועלו אין לכם את זה, ועלו כבר נאמר, בחיפזון, עד שעת חיפזון, אז לא מבינים פה, האם הם יצאו בלילה, או שהם יצאו, אם הם יצאו בבוקר או בלילה. אמר רבי אלעזר, אני מדלג, אמר רבי אבא, הכל מודים, יש את אצלכם, כשנגלו ישראל ממצרים, לא נגלו אלא בערב, וכשיצאו, לא יצאו אלא ביום, לא יצאו כמו גנבים, יצאו בבוקר. אז רגע, מתי יצאו, תכלס? בחצות? יש שאלה, עד מתי אוכלים קורבן פסח? האם עד חצות? או עד עלות השחר. בעצם במה תלויה המחלוקת? כי אם נראו כגנבים או לא כגנבים, כגנבים זה בלילה. יפה, אבל מתי, אז מי שאומר את חצות, למה אומרת? או, אז אמר רבי אבא, הכל מודים, כשנגלו ישראל מצרים לא נגלו אלא בערב, וכשיצאו לא יצאו אלא ביום. על מה נחלק? אז כולם מסכימים. הגאולה הייתה בחצות, למה? פרעה בפיג'מות באמצע הלילה מחפש את משה ואהרון. זה השיר הכי חזק אצל הילדים, פרו בפיג'מות באמצע הלילה. זה נראה לנו כזה מצחיק, אבל תחשבו את סינואר, ממש, בפיג'מות, ורץ, רץ, רץ, בבקשה, בבקשה, בבקשה. זה מהפכה. או את חסן נסראללה, משמעו אותו דבר בפיג'מות, מחפש את הרצי הלוי, בוא תראה מה אפשר לעשות. זה יפה. אז הגאולה התחילה בלילה, המהפך הזה שמבינים שזהו, די, סיימנו. אבל בפועל, מתי הם יצאו? ביום. פעם, סיפור מעשה שקרה לי. זה לא משל יפה, כי באמת זה זכות.
אבל ניסיתי לעבור ממקום אחד למקום אחר בצבא, מתפקיד לתפקיד, במשך 3 חודשים. ואז קיבלתי את האישור שזהו, אני עובר לתפקיד אחר. טוב, נתנו לי את הבשורה, הזדקתי על הכל, נסעתי, זה היה באזור נהריה, ואני על הרכבת, ופתאום נקבל טלפון מהקצין שלי, והוא אומר לי, תשמע, יחזקאל, מה עם שיחת סיכום? זה שיחת סיכום, אני כבר אוטוטו תל אביב, תל אביב ירושלים, ירושלים כוכב יעקב סיימנו, אנחנו כבר ברכבת, מריחים כבר את אוטובוס 480 מרכבת צפון ירושלים. מה עם שיחת סיכום? אמרתי לו, עכשיו בטלפון, הוא אומר לי, מה פתאום? שיחת סיכום, צריך לעשות כמו שצריך. טוב, הוא לא יכול לעשות לי כלום מצד האמת, כי כבר חתמתי על תפסים וכבר עברתי. אבל איך אומרים כדי לכבד אותו, אז כבר הגעתי, אז כבר נסעתי הביתה, אמרתי לו, אמרתי, טוב, אני אסע ויחזור. מתי הייתי בן חורין? האם כשעכשיו חזרתי בפקודתו, הייתי כבר בחירות, או שהייתי משועבד עדיין? או, אז גם הייתה לי תוכירה. אני בראש שלי, בראש שלי, אני ידעתי שזהו, סיימתי. אם עד עכשיו נסעתי 4 שעות, תפקיד לא משמעותי, אני הולך עכשיו להיות קרוב עם תפקיד הרבה יותר משמעותי. זה הסיבה דרך אגב שקראתי לעבור, כי אמרו לי, חסר אנשים, שם אותי בתפקיד גם לא משמעותי, וגם רחוק מהבית. אז זה היה סתם, אז תחבל, אתה גם לא תפקיד משמעותי וגם רחוק, ובסוף קיבלו את הטענה. אז אני בראש שלי, בלב שלי, כבר הייתי בן חורין, אבל מבחינה מעשית פרקטית, עוד לא הייתי בחוץ. השאלה את מה מודדים את הצד עכשיו, כשנסעתי לפגישת סיכום, קצת התעצבנתי שנסעתי, אבל אמרתי לעצמי, בסדר, נו, באמת הגעתי, הוא הכין לי ככה דווקא מזכרת יפה, עשינו שיחת סיכום, וככה נפרדנו לשלום כידידים, אני מאוד שמח שנסעתי, היה לו משמעותי, הוא הלך, הכין איזושהי מתנה, היה לו חשוב ככה לסגור את המעגל. אז בפועל, מתי הייתי? הייתי אחרי השיחת סיכום או לפני כבר? אתה אומר אחרי, כל עוד שאתה לא בחוץ, אתה לא בחוץ. עד שאתה לא בחוץ, אתה לא בחוץ. אני מבחינה נפשית, אם היו עושים לי רנטגן על הלב, הייתי כבר בחוץ. לא, אני יודע, סיימנו, זהו. אז מי שחיילים יודעים פה, שאם פתאום באים מודיעים לך, נגיד, ב-50 בערב, שעכשיו נותנים לך צ'ופר ואתה יוצא שבת. עכשיו זה 5 בערב, אומר לך, תשמע, מחר בבוקר, כל המחלקה נשארת שבת, אתה היית מצטיין, צ'ופר, אתה יוצא שבת. כבר ב-5 בלילה, אתה כבר בחוץ, אתה בפנים, אתה מנקה, יעידו לך לעשות מה שאתה רוצה, תן, ננקה עוד משהו, מה אתם צריכים? אנחנו נעשה, למה? כי בנפש אתה כבר בחוץ. ונחלקו רבי אלעזר בן עזריה ורבי עקיבא, על מה נחלקו? על שעת חיפזון. האם חיפזון דה מישראל או חיפזון דה מצרים? עם ישראל, החיפזון שלהם היה בבוקר, הם יצאו בחיפזון. המצרים מבחינתם, החיפזון מתי היה? בערב, הוא רואה שכולם מתים. כולנו מתים, אומר פרעה, תצאו, תצאו, תצאו. והשאלה אם את הקורבן פסח אנחנו אוכלים עד חצות או עד עלות השחר. בואו נקרא את הדברים של מרן הרב קוק, וצריך להבין למה הקדוש ברוך הוא חילק את זה לשתיים. למה אי אפשר היה נגיד שבקד בחורות תהיה בעלות השחר ויצאו בעלות השחר, או שתהיה בחצות ויצאו בחצות. למה צריך פער בין ההודעה, אם ניקח את הדוגמה של אותו חייל, למה צריך להודיע לו בערב מחר אתה יוצא, או שתודיע לו מחר, תאיר אותו, ב-5 לפני בוקר, קום קום קום, תעלה אל מדי א', תיסע, או שבערב שאתה מודיע לו, תגיד לו, הנה עכשיו כבר יש אוטובוס, סע. למה צריך לעשות את זה בשלבים? אתה מודיע לו, ורק כמה שעות אחרי זה, הוא יוצא בפועל. אתה אומר, הכנה נפשית. למה הקדוש ברוך הוא לא יכל? אתה אומר, כדי שהם לא, המעבר הזה יכלו, אולי הנשמה שלהם הייתה פורחת. בוא נראה מה הרב קוק אומר. הגאולה מעבדות לחירות בכלל, פועלת בכלל עם שלם שני עניינים. האחד הוא החופש שירגיש בנפשו, התרוממות, שיצא מכלל שפלות העבדות ונעשה בן חורין ואדון לעצמו. אז החופש הראשון שיש לאדם, זה התחושה הנפשית, שאתה כבר יודע שזהו, אתה אדון לעצמו. והשני, וזה משהו נפשי, והשני הוא הפעולה הנגלית בעולם. זאת אומרת מבחינה מעשית. בהיותו עם חופשי, חי הוא פועל. ובישראל עוד יתר שאת לשני אלה. בעם ישראל זה צריך עוד יותר להגביר את שתי הדברים האלה. למה? כי החופש הפנימי הוא התחלה לשלמות עצמם.
בקדושת המידות, בתורה ומצוותיה וחוכמתה. והחופש הגלוי החיצוני הוא עומד בישראל להיות לאור לגויים, כאשר כבר נעשה חלק גדול מזה גם לעת כזאת, ויגמר בתכליתו לעת ירחם השם עממו, את עמו, כי מציון תצא תורה, תצא ולתורת ישראל אם יחלון. אומר עם ישראל, יש פה שתי צדדים, יש את הצד שאנחנו מרגישים חופשיים וכו', זה החלק הראשון, החופשה הנפשית, ויש בפועל שכל העולם כולו יגיד, וואו, אין על עם ישראל. הוא אומר, זה כבר התחיל, כבר היום עיני כל העולם נשואות אלינו, אבל כשנגיע ממש לגאולה השלמה, כל העולם כולו יגיד, וואו, בואו תגידו לנו מה זה. אתם יודעים שאתם צריכים להתכונן פה כולם. וכל אחת מהציציות שלנו יחזיקו בערך 15 גויים, 60 גויים עליך, כן? תן לנו תשובות באמונה, בהלכה, בתנך, הכל. זה דבר ש... איך אומרים? בכל יום שיבוא. אז צריך, איך אומרים? חייבים להתכונן. אז אצל עם ישראל יש את החלק הראשון, שאתה יודע שאתה חופשי, אתה משועבד למצוות. יש את החלק השני שזה יתגלה בעולם, שכל העולם כולו ידעו שעם ישראל הוא עם הנבחר, כי מציון תצא תורה. אז זה שתי חלקים. חלק נפשי וחלק מעשי. על כן נחלקו הגאולות לשני חלקים. כשנגלו ישראל ממצרים, הגאולה הפנימית הייתה מבערב, שעל זה אין העיקר הידיעה והפרסום של זולתם, כי עם ההרגשה הטובה בחופשתם הפנימית. כשאתה מסתכל על מישהו אחרי חצות במצרים, האם אתה רואה אותו כמן חורין או כעבד? יהודי. אתה רואה אותו במצרים עדיין, הוא עדיין בפנים, לא יעזור כלום. מה קורה לו בלב, זה לא מעניין. אבל, וזה דבר פנימי, וכשיצאו, לא יצאו אלא ביום, ביד רמה גלוי לכל יושבי תבל להורות על פעולתם הגלויה בעולם, להשכיל להיטיב לכל ברורי בצלם, להעיר באור השם, כנבר שנאמר, הלכו גויים להורך ומלאכים לנוגע זוכך. מתי כולם ידעו מזה? בבוקר כשהם יצאו החוצה. אבל השאלה הגדולה היא, למה הקדוש ברוך הוא חילק את זה לשניים? למה אי אפשר לעשות לאחד את שתי הגאולות האלה? אנחנו מדברים פה על גאולה נפשית וגאולה פיזית בפועל שנגלית כלפי כל העולם כולו. ופה מי שמבין את זה, זה מפתח להצלחה בכל החיים. הגאולה הפיזית שכל העולם רואה שאנחנו חופשים. יוצאים בפועל ממצרים. כל מהדורות החדשות. מה אתה הלך עצמנו אבל? שמה? כאילו כדי שגאולה עצמה תבוא, קודם כל צריך להיות משהו בעם שמשתנה. זה שלב ראשון שזה קורה אצלנו. מצוין. השלב השני זה שאנחנו בעצם מתחילים להפיץ את זה. כדי שנוכל להגיע למצב שאנחנו מפיצים ומצליחים לשנות תפיסה נכון. עולמית, אנחנו צריכים שקודם כל אנחנו נהיה מוכנים בצורה... אנחנו צריכים קודם כל אנחנו לשנות קונספציה, ואז אפשר לצאת לקרב. אם אנחנו שבועים בקונספציה הקודמת, אי אפשר לשנות. כן, אוראל. עניין הגאולה הוא כמו שרשום במדרש, במה אני לא זוכר, ששני רבנים הלכו בבקעה, אז רואו כן. את השחר, הוא כך גאולתן של ישראל, מתחילה קימה-קימה. הגאולה לא יכולה לבוא ככה בבת אחת. צריכה תהליך מסוים, צריכה כמעט לאט לאט, ואז היא תגיע. יפה. אם לא יהיה אפשר יהיה להכיל את האור, הגדול. אז שימו לב למה, אומר לנו פה הרב קוק, למה הקדוש ברוך הוא חילק את זה לשתיים, זה מאוד חשוב. כי השאלה הגדולה, מוריי ורבותיי, זה איך ייתכן לחגוג את ליל הסדר, אדם שיושב באושוויץ. הוא יהודי שחי באיראן ומוכרח לעשות הפגנות נגד ישראל. איך הוא יכול להגיד מי יצרי הלילה הזה כולנו מסובים? עוד יותר, תקופה, השנה, הרבה חיילים, הרבה בעלי משפחות יהיו מחוץ לבתיהם, החטופים. איך ניתן, איך בן אדם יכול שעכשיו הוא בכלל לא יודע 40 יום לא בבית, נגיד, הלילה הזה כולנו מסובים. איזה מסובים? הוא עכשיו במערב, טק, טק, שלא לדבר בכלל על החטופים, שהקדוש ברוך הוא ייתן להם הרבה, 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 הרבה כוח. איך אפשר לחגוג חג פסח במציאות שהמציאות החיצונית היא, ועם ישראל לאורך כל הדורות חגג חג פסח, גם במצבים הכי הכי קשים, גם במצבים שאנשים קימצו קצת קמח והחליטו שזה מצא, ואפילו כזית תוהה להם. כי החופש הפנימי, אומר מרן הרב קוק, תלוי בביטול העבדות. וביטול העבדות צריך להיות מצד מצרים, שהם גורמי העבדות, בהחזיקם עצמם לאדונים להם. ובחיפזון שלהם, והכרתם שאין ראוי לישראל להיות עבדים, בזה התחיל ביטול העבדות. ונוצץ החופש הפנימי. רבי אלעזר בן עזריה אומר, תשמע,
מי גורם לזה שני עבדים? המצרים. כל עוד שלהם אין שינוי תודעה כלפינו, אנחנו לא יכולים, החירות לא מתחילה. לכן הוא אומר, מתי החירות מתחילה? כשהמשעבדים שלנו, כשפרעה מסתובב בפיג'מות באמצע הלילה, פה מתחילה החירות שלנו. ורבי עקיבא סבר חיפזון די ישראל, שמורה על החופש החיצוני ללכת קוממיות ולעשות גדולות ונצורות להציב בעולם. שעל זה צריך פעולתם של ישראל והכרתם את יתרונם, להבין שהם משהו גדול, ותעודתם לפעול על זולתם בעולם. ובאשר תקשיבו טוב, שלמות, תכלית, הגאולה, אינה סילוק העבדות לבד. זה לא מספיק שאתה לא עבד, להיות חופשי. כי עם החירות בפועל והרחבת החיים בדגלה של תורה בעולם, מה שאמרת מתן תורה אפילו. על כן מה שהנאמה הוציאך, השם אלוקיך ממצרים לילה למלמד שהתחילה להם גאולה מבערב, שרק התחלה נקראת גאולת הערב. למה זה רק ההתחלה? לערך התכלית הנשגב של גמר גאולה ביד רמה, לימן ידעו כל עמי הארץ כי השם הוא אלוהים, אלוהי ישראל. אמנם נחלקו הגאולות לשתיים, גאולת הערב וגאולת היום. ועכשיו תבינו למה. וזה נורא והיום. וזה מדהים. מפני שהיו עתידים לחזור להשתעבד. יהיו תקופות שעם ישראל או חלקים עם ישראל יחזרו להיות משועבדים. ייצאו לגלות. נמצאים בגלות. דיברנו על שיעבוד פיזי. שהמצב טוב בגלות ואתה תכלס מה משועבד. אז מה זה אומר? הורה שלא יבוא עליהם השיעבוד כי אם להפסיק פעולתם על זולתם. כשישעבדו אותנו עוד פעם, חלילה, כשמשעבדים, זה רק יהיה בקטע של הגאולה הפיזי, שבעצם הם ישלטו עלינו. אם עד עכשיו המצרים כבר לא שלטו עלינו, יחזרו לשלוט עלינו. כן? אם בן אדם לא יודע, נמצא בנתן שרנסקי, נמצא בכלא הסובייטי בזמנו, אז את איזה, הוא יכול לחגוג פסח או לא? את הצד של פסח, שזה יציאה בפועל, בבוקר, החוצה, את זה הוא לא יכול לחגוג. אבל את החלק שקרה בחצות, שמבחינה נפשית, הרגשנו שאנחנו משהו אחר, זה גם כל השיבודים שיגיעו לנו, או שחס וחלילה, שיגיעו אלינו במהלך הדורות, הם לא יגרמו לנו להפסיק את התחושה של החירות הפנימית. אבל רוממות נפשם ויתרונם העצמי שזכו בה בגאולת הערב, דבר זה קיים לעד ולא יסו מהם. הגאולה שקרה בחצות, ולכן דרך אגב מוראי ורבותיי, הלכה למעשה, מתי? עד מתי צריך לאכול את קורבן פסח? עד חצות. כי עיקר הגאולה שאנחנו חוגגים בפסח זה מה? זה הצד הנפשי. זה זה שמבחינה נפשית הבנו שאנחנו משהו מיוחד. אם זה את הצד המעשי, אז בן אדם שהוא נתן שרנסקי בכלא או אנשים באושוויץ לא יכולים לחגוג פסח. איך אתה יכול להגיד, הלילה הזה כולנו מסובים? מה, אתה בן חורין? אתה לא בן חורין. אבל אם אנחנו מבינים שעיקר הגאולה זה גאולת הנפש, זה הבנה שיהודי יש לו יתרון, אשר בחר בנו מכל העמים, שאנחנו, יש לנו היסטוריה מיוחדת, גם כשהיינו במצבים, או גם כשנמצאים במצבים קשים, אבל עדיין יש לנו את המעלה הרוחנית שלנו. כן. מה זה אומר גאולה נפשית? אני אגיד לך בדיוק מה זה אומר גאולה נפשית. גאולה נפשית זה אומר שכשערבי מחבל נוח'בה ימח שמו מרגיש שהוא קצת מנצח, אז הוא הופך להיות תת אדם. ועשו את כל מה שעשו בשמחת תורה וכו'. וחיילי צה"ל, גם כשידם העליונה, הם לא מתנהגים ככה. למה הם לא מתנהגים ככה? כי הם יצאו ממצרים. כי המעשרת מצרים אשר יצאת משם לא תעשו. כי יש לנו נשמה אלוקית ואנחנו, יש לנו חירות פנימית שהנשמה שלנו מופיעה. וגם כשאנחנו יכולים להתנהג כבהמות, אנחנו לא נתנהג ככה. למה? כי אנחנו יהודים, כי אנחנו עם ישראל, כי אנחנו עם קדוש אתה לה' אלוקיך. זאת אומרת, גם כשיהודי היה באושוויץ במצבים הכי קשים, הוא נשאר גאה להיות יהודי. כן? יש אפילו סיפור על יהודי אחד שהגיע ועבר את כל הדברים, והגיע ממש לפני הגז שמה, הוא אמר לקדוש ברוך הוא, כבכל כך את אמירה כזאת, עשית הכל כדי שאני לא אאמין בך, ולא אזכר כלום, אני אמשיך להאמין בך. זה חירות נפשית. זאת אומרת שאתה מבין שהערך שלך, של הנשמה היהודית האלוקית שמכיר בך, היא גדולה לאין ארוך מכל הדברים, וכמה שישבדו אותך באופן חיצוני,
אתה מבחינה נפשית עדיין יודע שאתה בן חורין. דיברנו על נתן שרנסקי, שגוזרים עליו גזר דין של צינוק, לא יודע לכמה עשרות שנים, והוא אומר לשופט, על פניו זה נראה שאתה בן חורין ואני עבד, למה? כי אתה הולך הביתה בסוף הדיון, ואני הולך לצינוק, אבל האמת היא לא כזאת. אתה עוד לפני שנכנסת לדיון, כבר ידעת מה אתה צריך להגיד, ואתה לא מאמין במה שאתה עושה, אתה עושה אותו. למה? אז אמנם יש לך רכב, יש לך בית, ואתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, אתה לא מסוגל לחשוב על מה שאתה רוצה, ולא מוכן לשלם על זה מחירים. אז אתה עכשיו תלך לכלא, אמנם זה נראה חופש, תלך לכלא, ואני שהולך לכלא, אני יוצא לחופש. למה? כי אני על האמונה שלי, הייתי מוכן לשלם מחיר, אבל נשארתי עם החופש הפנימי שלי. והחופש הפנימי הזה, איפה הוא נולד? הוא נולד בחצות בליל היציאה ממצרים. ששם הבנו שעם ישראל זה עם קדוש, זה עם מיוחד, זה עם עם חירות פנימית. ולכן עיקר החגיגה זה החירות הפנימית. לכן המצה, מה שדיברנו עליה, זה מצה שהיא לא משועבדת לדברים חיצוניים. ואיזה הוא עשיר, השמח בחלקו. ואיזה הוא חכם, לא מי שגאון, הלומד מכל אדם. ואיזה הוא מכובד, המכבד את הבריות, זה אמירות יהודיות. תשאל, בגוית, איזה הוא מכובד? מכובד, זה מי שכולם עושים לו, ומוחאים לו כפיים. מה אומרת המשנה, איזה הוא מכובד? הפוך. מי שמבחינה נפשית הוא מרגיש ערך עצמי, ולכן הוא יכול לכבד כל אדם ואדם. מה זה אדם חכם באמת? שבאמת מבין שיש לו מה ללמוד מכל אחד ואחד. ומה זה עשיר באמת? לא מי שיש לו הרבה כסף. מי שמבחינה נפשית שמח בחלק שלו. יכול להיות לך מלא כסף, כולם יגידו שאתה מדורג בהכי עשירים בעולם, אבל מה? אתה כל הזמן בוכה, למה אין לך כמו מישהו אחר? כל הדברים האלה, כל המשנה הזאת, זה חירות פנימית. עכשיו, לכן בכוונה, כן, אורה שלא יבוא להם השיעבוד, כי אם להפסיק פעולתם על זולתם. גם אם שעבדו אותנו במהלך הדורות, זה רק בצד הפיזי. אבל רוממות נפשם ויתרונם העצמי שזכו בה בגאולת הערב, דבר זה קיים לעד ולא יסור מהם, כי לי בני ישראל עבדים. על כן, חובת הסיפור יציאת מצרים העיקרי הוא מה? הוא בלילה. כי בלילה הייתה הגאולה הרוחנית, הנפשית, להורות על תוקף ערך גאולת הערב. והכתוב דייק, הוציאך השם אלוקיך ממצרים, לילה. מה, אבל הוא הוציא אותנו ממצרים בלילה? איך כתוב הוציאך השם אלוקיך ממצרים לילה? הוא הוציא אותנו רק ביום. אז למה כתוב הוציאך השם אלוקיך ממצרים לילה? כי התורה רצתה להגיד לנו שעיקר היציאת ממצרים זה התחושה הנפשית. וזה קרה כבר בלילה. בלילה כבר יצאנו ממצרים. פיזית היינו שמה, בסדר, פיזית זאת לא הנקודה. הנקודה זה הוציאך השם אלוקיך ממצרים לילה. וכשאתה מבין את זה, מי שמפנים את הנקודה הזאת, כל אחד ואחד מאיתנו נתקל בחיים בקשיים, בשיעבודים. אם אנחנו מחוברים לנקודה פנימית, לחירות הנשמתית, מחוברים לקדוש ברוך הוא, ומבינים שלאן שהגענו זה גם בהשגחה פרטית הדברים האלה, אז זה החירות נפשית הכי גדולה. אתה יכול להיות חלילה שמבחינה חיצונית המצב שלך רע, אבל אם אתה נפשית מחובר למקום טוב, אתה בעצם בן חורין באמת. ולכן, זה המצא, רק קמח ומים. אתה לא משועבד לכל הדברים החיצוניים. כמה אנחנו רואים היום, שאנשים חופשיים, כן, אייפונים, טכנולוגיה, וכמה אנשים משועבדים. כמה, כאילו, החופש הזה הוא באמת שיעבוד, ואתה... זה מגיע למצב, כדי כך ראיה לדבר, אני שמעתי, לא, לא יודע מה קרה עם זה, אבל שמעתי ברדיו לפני איזה כמה חודשים, שיש לא מעט מדינות שכבר הצביעו שיהיה אסור על פי חוק, כאילו להיות בטלפון ברחוב. ושילדים הגבלה עד גיל 16, וכאילו ממש, כל מיני מדינות שהיום מתחילות כאילו אפילו לנסות לחוקק חוקים למה, כי מבינים את הנזקים, אבל מה אתה רוצה? אני עושה מה שבא לי. מה שבא לי זה לא אומר שאני חופשי. כי יכול להיות שאני משועבד ליצרים שלי, בסוף אני לא מאושר, ובסוף זה יותר דיכאון, ויותר בעיות, ויותר מחלות, ויותר דברים. אבל אני עושה מה שבא לי. הנה אבא, תקנה לי את האייפון 10. זה חירות חיצונית, זה לא חירות פנימית. ואם יש לך חירות חיצונית ולא פנימית, אתה לא בן חורין באמת. לכן עיקר סיפור יציאת מצרים, מה הוא? הוא בלילה להסביר שחירות זה משהו נפשי. ופנימי, ואז גם כשחלילה היינו בתקופות קשות משועבדים, החירות הנפשית זה מה שגרם לנו להחזיק מעמד, ולכן חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. קושיה הלל, כן. למה זה דבר שלא יכול להילקח מאיתנו? מה? למה זה דבר שלא יכול להעביר?
חירות נפשית, בגלל שהוא לא תלוי בשום דבר חיצוני. אם זה תלוי בכסף, יקחו לך את הכסף, כי לא יהיה לך כסף. אם זה תלוי במקום פיזי, אז אם יחזירו אותך למצרים, שימו אותך בכלא, אז אתה כבר לא בן חורין. אבל החירות הנפשית, אף אחד לא יכול לקחת אותך, אותה ממך. גם יעשו על ללמוד תורה, כן. כי, אז אתה תלמד בראש שלך, אתה תעשה מהלכים בראש שלך. כל עוד יש לך חופש לחשוב מה שאתה רוצה, ואת זה אי אפשר לקחת מהבן אדם. אי אפשר לקחת ממנו את ה... את ה, את המחשבה על החירות הנשמתית שלו. את זה אי אפשר לקחת לבן אדם. למה? כי זה דבר פנימי. עוד לא ראיתי מכשיר שמוציא לך את הנשמה. אפשר לעשות את זה לא בכוח. תן לו אייפון בלי סינון, תוך כמה זמן, זהו. ותן לילד בן 10 לגשת לטכנולוגיה, או תן לו ממתקים בלי סוף, אז כן, זה אפשר לעשות. אבל זה מבחינה פנימית, נפשית, ברגע שאדם מעוצב וחזק, אז ברגע שהחירות היא בדעת, אז אי אפשר לקחת את זה מהאדם. לכן יש מעשה בחכם ותם של רבי נחמן, ששם אתה רואה שהחכם, כאילו חכם חכם, אבל בסוף הוא המשועבד, הוא המסכן כל הזמן, כי כל הזמן חשב חשבונות, והתם עם התמימות שלו, ועם האמונה שלו החזקה בבורא, שכל מה שקורה לו זה לטובתו, הוא כאילו יש לו פחות אפשרויות, הוא כאילו פחות אינטליגנט, אבל הוא הרבה יותר בן חורין כל הזמן. והחכם הוא משועבד לחוכמתו, בגלל שהוא לא מקשיב לנשמתו הפנימית. כן, הרב אוריאל שליטה. אבל נגיד, אם אנשים עכשיו, בוא נגיד, לא דתיים, מסתכלים עלינו, הם רואים שאנחנו בסופו של דבר משועבדים גם למשהו. לכל היום לשבת, ללמוד תורה, כי אנחנו רוצים עולם הבא, אנחנו רוצים זה, אנחנו רוצים זה. אני אומר, איפה החירות שלכם בדבר הזה? איפה זה בא לידי ביטוי? אנחנו לא משעבדים למשהו. אם אנחנו רוצים, אנחנו עוזבים הכל. כאילו, באמת, מה אני אומר להם בחזרה על זה? זה מה שהרב שרחי, הרב פרמן, אמר ביום שני. כמו שהיה בדיוק מישהו כזה שהיה לו בצבא. הוא אמר לו, אתה גם משועבד, זה משועבד לאלוהים שלך וזה. אז הוא הראה לו, הוא לא נעלו תשובה ישר באותו זמן, היה להם שבוע שטח או משהו. וביום הראשון היה להם, כאילו, או חבר'ה שמעשנים שם. ביום הראשון, שני, היה להם עוד סיגריות. יום השלישי כבר נגמר, התחילו כזה קושש אחד מהשני, יום רביעי כבר נכנסו לאטרף, קריז וזה. או אתה רואה אותו כזה מחפש באטרף, מצא איזשהו איזה בדיל על הרצפה, ואז הוא מדליק וזה... כאילו נרגע, עושה לו, אתה רואה? אתה משועבד לזה, עושה לו, לא, אם אני רוצה אני מפסיק, עושה לו, לא, אתה תלוי בדבר הזה, אני לוקח משהו שמכביד עליי, לא שמקל עליי. אז להגיד שאנחנו משועבדים לזה, זה לא הסתכלות נכון, כי בעצם אנחנו לוקחים כאן משהו שזה לא תאווה, זה לא משהו שגורם לך להנאה. כאילו, יש הנאה בלימוד תורה, אבל בסוף זה דבר שיותר קשה לקיים אותו מאשר הנאות אחרות שיש לך בחיים. אני אגיד לך, יפה מאוד, קודם כל, השאלה באמת מי זה אני. זה באמת השאלה הפנימית יותר, כן? כי אם אנחנו מבינים שאני, זה קודם כל הנשמה שלי, הרי מה הוא אומר לך? בא לי, לא יודע, לנסוע לים בשבת, כן? זה למי בא? זה לגוף בא. לנשמה בא לה לשבות בשבת, כן? עכשיו, באמת, כל המצוות, אל תקרא חירות, אלא חירות. שמיעת דבר השם זה החירות הנשמתית. ולכן, מי אמר לי, בדיוק שבוע שעבר מישהו אמר לי, שוואו, שמטורף לראות חתונות של דתיים בהפרדה, וחתונות שהם לא בהפרדה וכו' וכו', ואומרים, שמה, השמחה הרבה יותר גדולה, ועם פחות עזרים ופחות אלכוהול. למה? כי לא מזניחים את הנשמה בצד. שמחה שבעצם היא נותנת מענה רק לגוף ולא לנשמה, היא לא שמחה שלמה. אבל שמחה שיש בה מענה גם לגוף וגם לנשמה, אז פה יש פה חירות שלמה. עכשיו, התורה היא המתכון שנותן את האיזונים הנכונים גם לגוף וגם לנשמה. ולכן זאת החירות האמיתית, כי זה נותן חירות לכל החלקים של האדם. גם, כן, גם אדם לא שומר תורה מצוות, מבין שלהיות בן חורין זה לא יכול לאכול ממתקים כל היום, כי אז צריך ללכת לרופא שיניים וחולה והכל. כולם מבינים שצריכים חוקים מסוימים, כן? ושחירות זה לא מה שבא לי, זה מצורף. אבל השאלה מי זה אני, אם אני מבין שאני זה לא רק גוף, זה גם נשמה, זה גם אישיות,
אז ודאי שלתת גם את המזון של, של, של הנשמה, זה ודאי הרבה יותר גדול. ולכן, סתם, זה שפעם בשבוע אין לנו מדיה ואין לנו טלפונים והכל, ברור שמישהו מייצא מסתכל ואומר, וואלה, איזה כיף לכם. נכון שזה קצת קשה, אבל תראה איזה כיף, אתם מתנתקים רגע, ואתם, זה זמן למשפחה, לחברים, לביחד, ללימוד תורה וכו' וכו'. זאת אומרת, צריך באמת להבין ש... ולהראות, כן, שהשמחה האמיתית היא בזה שאנחנו נאמנים לא רק לגוף שלנו, אלא גם לנשמה שלנו. לכן נפש בריאה בגוף בריא, צריך גם לעשות ספורט ולאכול בריא וכו', וגם שהגוף ישמח, זה מאוד חשוב. אבל אי אפשר שרק הגוף ישמח ולא הנשמה. לכן גם אתה רואה את זה בין סוגי שיקורים, שיקור בקדושה, שלא מאבד את זה לגמרי, הוא אחרי זה שמח, אין לו על גובר. שיקור בתומה שמאבד את זה לגמרי, אז יום למחרת הוא מרגיש דאון גדול. למה? כי הוא נתן מענה רק לגוף ולא לנשמה. לכן אתה תראה שהרב אלסרי והרב קבס, הרבה מנסים איך לעודד לחזרה בתשובה, על ידי הנחיות של תורה לזוגיות, לחינוך ילדים, שזה דבר שכולם מתעסקים איתו. תשמע, התורה נותנת לזה מענה. יש לתורה מה להגיד על זה, על כל אורחות החיים. וזה באמת, המתכון באמת לחיים מאושרים באמת. קיבלת? ולא קנית, זה טוב. לא, קניתי. אבל כאילו, עכשיו הם יגידו, מאיפה אתה יודע מה הנשמה שלי רוצה? אולי הנשמה שלי נהנית בים. אולי ללכת לים בשבת. לא, ברור שהוא יגיד את זה ככה, כי הנשמה שלו כל כך רדומה, שהיא לא מרגישה. כן? אבל בעצם אנחנו, יש לנו פה מגיע פה ליל הסדר, והגעת לבן חמי מורי, יש לנו מסורת. אז אתה אומר לו, למה אתם יושבים ליל הסדר? על מה? יצא לו מצרים. מה זה יציאת מצרים? בסוף נכון, צריך לחזור להתחבר למקורות ולאבותינו, וזה אליהו הנביא, זה חיבור לדורות הקודמים. אתה אומר לו, סבא שלך מה עשה? כן, סבא שלי גם היה רב. אז רגע, אז איפה זה התפספס בדרך? בסוף כל אחד, כל חינון שאתה פוגש, אם לא סבא שלו, הסבא רבא שלו, דוד שלו היה רב. איפה זה התפספס בדרך? ואז מגיע באמת השאלה, רגע, אז מה ההבדל בינינו לבין גויים? מה זה אומר להיות יהודי? יש תורה, קיבלנו תורה, ארץ ישראל, עם ישראל, כל הדברים האלה. אז יש לנו פה משהו מיוחד. לכן הרבה מאוד פעמים, נגיד חמותי חזרה בתשובה בזכות מה? בזכות הצד הלאומי. היא שאלת עצמה, רגע, מה מיוחד בזה שאני יהודי? והייתה גם משפחה ימנית וציונית מאוד, אבל היא אמרה, למה, רגע? ובסוף היא הבינה שחייבים להגיע למקורות, למסורת, ליציאת מצרים, לעניין האלוקי, לכוזרים. אם לא, אתה באיזשהו מקום נתקע. מה זה אומר להיות יהודי? זה שאלת הזהות. זהות יהודית. התנ"ך, הסיפורי התנ"ך, יש לנו מורשת, יש לנו סיפור. אז ככה מגלים את הנשמה. מסכים? זכינו. חזקים וברוכים תהיו להשם.